ברביעי למרץ 2020, בלילה, בעודי נוסעת על כביש החוף לחיפה, התחילה מבחינתי הקורונה. זו אולי לא הנקודה שמסומנת בדברי הימים של משרד הבריאות, ולא התאריך שפיישנט זירו הגיע לישראל. בנקודת הזמן שבחרתי בוודאי לא חופפת את הנקודה הפרטית שלכן, שהיא אולי מוקדמת יותר או מאוחרת יותר או מעולם לא חרתה. הקורונה הייתה אירוע קולקטיבי שהתרחש באופן אינדיבידואלי לחלוטין. לכל אחת יש את הקורונה הפרטית שלה, את הניסיונות המיוחדים שהביאה עימה, את הכעסים, את התסכולים, את האתגרים. הקורונה שלי עלתה לבמת חיי ביום שבו הצגתי מאמר בכנס אייבונס, הסניף הישראלי של האגודה הבינלאומית למשפט ציבורי באוניברסיטת חיפה. זה היה המאמר האקדמי הראשון שהצגתי מימיי, הוא לא התפרסם עד עדיין, פחדתי באקדמיה. ואז זה הכנס האקדמי האחרון שנערך בישראל במתכונת הפיזית לתקופה ההיא, לפני האזון, כך שאי אפשר לשכוח. שום דבר ממראות הקורונה עוד לא נכח אז בחיים, חוץ מהרבה מאוד ידע על כל צעד ושעל של כמה עשרות אנשים במדינה, אבל אז כבר היו דיבורים על פוטנציאל ההדבקה ברכבת, ולכן נהגתי לחיפה לילה קודם, ולנתי במלון כדי שאוכל להגיע בשעה מוקדמת לאולם ריק בבניין האוניברסיטה. עוד לא היו מסכות, הנוכחים לא צולקו מהסגרים, והייתה ממחשבה אוטופית באוויר שכך יראו הכנסים האקדמיים בעציב הנראה לעין. מעט אנשים בהרבה חדרים, שהצפנה לא מעט מהנוכחים, כולל אותי, מה הטעם בלטרוח להגיע לחיפה ב8:30 בבוקר, בשביל פחות ממניין מאזינים בחדר. וידענו אז שהוא נתגעגע למאזינים הספורים בחדר, שניתן לראות את שפת הגוף שלהם, לשמוע אותם מצחקקים, או אולי אפילו מבליעים פיהוק, ושנעדיף אותם פי כמה וכמה על פני קוביות קפואות על מסך המחשב. אני כותבת את הטקסט הזה ב-23 למאי 2023, לפנות בוקר. הקורונה כבר נגמרה, לא רק באופן פרטי, אלא גם באופן קולקטיבי, וחשוב מזה, באופן רשמי, מוסמך וממוסמך, אבל לא רק בגלל ששוב כנס אייקונס, הפעם באוניברסיטת תל אביב, אני חוזרת בתחושות לימים האלה. ממש כמו אז, בימי הקורונה, שוב, לא נעים להשתייך למגזר החרדי. לא קל ללכת בחוצות העיר שמבטים של מסתמה ננצים בך, ומילות מעצה מותחות בפנייך. השנאה, אז, כמו עכשיו, הפכה לממוסדת, שגרתית ונפוצה, שהתחושה היא שזה לגמרי פוליטיקלי קורקט לסנוא ולהכליל את כל החרדים באשר הם. הדחייה מהחרדים, שעת הנפש והשנאה כלפיהם נעשית בגלוי, מצד מגישים בתקשורת, מצד בעלי חנויות, מצד עוברי אורח ברחוב, מצלקים את הנשמה וצורבים את הבשר. אלא שתחושת הזרות שלי כחרדית בישראל לא נולדה בימי הקורונה, ולא השתכללה עכשיו בזמן ממשלת הביזה, הרפורמה המשפטית והפגנות המחאה. גדלתי כחרדית בתל אביב, ובכל פעם שיצאתי מהבית שמעתי מהורי את המסר, את שגרירה. שגרירה של המגזר החרדי כולו. מי שתפגשי ברחוב אולי לא יראה חרדי או חרדית אחרת, ועלייך האחריות לייצג בכבוד. מאז ועד היום לא החזרתי את כתב המינוי. יש שגרירים שנהנים מאוד בארצות השליחות שלהם, בשפה, בכמנהגים, ואולי אפילו מרגישים כמו בבית, אבל רק כמו. שגרירה, גם כשהיא מאורה או מכירה ויודעת, מבינה שהיא זרה. הישראליות מצדה דורשת ממי שנתפסים בעיניה כשגרירים, דוברים, דוס מחמד, דוסית מחמד, אייטמים, דורשים הרבה יותר מקוקטיילים באווררה נינוחה. החברה הישראלית מצפה מהחרדית המאורה לאתגר את החשיבה של החרדי המצוי, לנזוף בו שהוא לומד בצפירה, חוטא בגזענות בקבלה למוסדי חינוך, לוקח כספים קואליציוניים ורומס זכויות נשים כשהוא מדיר אותן מהמפלגות. גם כשלפחות בכל הנוגע להדרת נשים מהפוליטיקה, והאמת היא שגם יתר כל הרעות החולות שהזכרתי, המדינה היא שותפה פעילה בפרקטיקה המפלה, הגזענית והמגילה הזאת. החרדית המאורה צריכה להסביר, צריכה להסביר מטורף שירת בבית שמש, צריכה להסביר חולי נפש שמתעסק בגימטריות ומדבר עם קולות שניתנים לו קולות של אלוקים חיים, שמספרים לו בדיוק, אבל בדיוק למה נמחקה משפחה בתאונת דרכים מחרידה ולמה יש רעידת אדמה. בכל פעם שאי מישהו שחזותו מזכירה את האח שלה, אומר איזה שטות, הנייד פורס ממסרונים והודעות טקסט ממפיקות חרוצות שדורשות את תגובתה והופעתה. אחר כך היא צריכה לכתוב מאמר דעה ולא לשכוח להניח אותו על הקיר שלה ברשתות החברתיות כדי, ולספק לינק לטוקבקיסטים באתרי החדשות החרדים שהם יוכלו להמשיך לעשות מה שעשו הטוקבקיסטים באתר החילוני הקודם שהיא פרסמה, לקרוא אותה לגזרים, לדוש ולפקפק בעצם חרדיותה עוד שעות ארוכות.
מדי פעם מתבצע גם סקר שיש לנתח לעומק, להתראיין, לפרסם מאמר דעה וחוזר חלילה, ולפעמים סתם ככה נפגשים עם חילונים ברחוב, בעבודה, בלימודים, ויש לבצע את אותן פעולות סיזיפיות שלא מצליחות באמת להסביר לצד החילוני, והן לא מצליחות באמת לשנות בצד החרדי. אבל החרדית המאורה לא מתראיינת, היא יודעת שזהו תפקידה, היא שגרירה. ולאו דווקא של רצון טוב, היא שגרירה, ומהתפקיד המאתגר הזה לא יוצאים לגמלאות ולא פורשים בשיא, ולו רק משום ששיא הטמטום והתואבה וגולדקנופ עוד לפנינו. ואם חשבה שראתה ושמעה הכל, תמיד היא יכולה להיות מופתעת לרעה, כי אז מגיעה לך. בכל אירוע יש את המקרה המיוחד שתופס את העין, ששובה את הלב, שממאן להרפות. נכון, הקורונה הייתה אירוע שנמשך ונמשך ונמשך, שסיפק רצף אינסופי של אנקדוטות ונקודות ציון לזיכרון, ובכל זאת אני יכולה להנציח רגע אחד כזה של כאב מזוקק, בלתי נתפס, שנצרב וממשיך לצרוב את הנשמה בכל הזכרות. שתי אחיות, שתיהן חרדיות, גרות בשכנות זו לזו. עד לקורונה רחוב הפריד ביניהם, ומשזו הגיע, גדר. מאז שזו הפציעה ועוד סרבה להיעלם, התחדדה העובדה שהן גרות בשתי ערים, רמת גן ובני ברק, ובין שתי הערים מוצבים מחסומים. האחיות קובעות להיפגש במשעול בין שני ערים שם על יד רחוב דניאל. משעול שהפך לנקודת הצ'ק פוינט צ'רלי שלהם. אני מראה לשוטרים את החבילות שבידי, ביצים שהצלחתי להשיג, חרוסת שהכנתי, עיתונים חילונים אגב שקניתי, ממתקים שחפצתי לחפץ בהם, והצבעתי על אחותי מהצד השני של המשעול. השוטרים מורים לי להניח את החבילות על ספסל באמצע השביל ולהתרחק, ורק אז הם קוראים לאחותי לגשת לקחת את החבילות. הקלישה דורשת פוטור של צעקות, משני עברה משול, גאייה בבכי, נפנופים, פריסות שלום פולניות. המציאות הייתה שקטה, נבוכה, מבוישת, מייחלת לסיומו של הרגע המעיק. כמו יודעת שזה רגע שיעביר שינה, זה מדויק הטקסט שלי, ויגרום לתה, ויגרום לכאב, ביקשה להריץ אותו בפאסט פורוורד קדימה, מהר, שיגמר, שלא ייגמר בעצם, כי מרגע שנגמרו הביצים, היה צריך לחזור ולשחזר את הרגע הזה במשול הדמעות. התמונה המדוברת נצרבה שם בין שתי ערים, שהיה זה הרעש בזמנים, היה זה עידן התקשות, היה זה תור הספקנות, היו אלה ימים אפלים, היה זה אביב בלי שום תקווה, חורפו של ייאוש, שהכל היה בלתי אפשרי, וכשהתפתח במהלך הקיץ, בחגי תשרי, לא היה אפשר אפילו לדמיין, אבל מסתבר שזה אפילו לא היה עשי, כי אז הגיע המצור בני ברק. העצב אז ועכשיו הוא לא רק על האישי, אלא גם על הפוליטי, כאילו שאפשר להפריד ביניהם. התמונה הזו שתיארתי, הגדר הזו, מוקמה מכל המקומות דווקא על הגשר, על גשר הדעות, גשר הכוונות, גשר ההספרה, גשר הרצון הטוב בין החרדים לישראלים, באמצע מתחם השגרירים. לפני 7 עשורים נפגשו החזון איש ובן גוריון ואיתם האלגוריה על שתי העגלות שנפגשות על גשר צר, ואני לא אומרת שאחת מלאה והשנייה ריקה, שתיהן היו מלאות וקדושות. היום העגלות לא נפגשות בכלל, הן נוסעות בקווים מקבילים, אחת בין החומות והשנייה מחוץ לה. כשהאחריות לבניית הגשר עליו תוכלנה העגלות לשוב ולנסוע זו לצד זו מוטל על חרדים וחרדיות כמוני וכמו אחותי, חרדים שהם חלק מהמגזר החרדי, שהם מחנכים את ילדיהם במוסדות החינוך החרדים, לפעמים הם אפילו גרים בין החומות, אך בה בעת יוצאים מחוצה להן ועובדים בעבודה הסיזיפית הזאת של בניית גשר בין החברה החילונית לחרדית בישראל. אתמול בבוקר בזום ההכנה לפאנל הזה, קורונה השאירה לנו גם דברים טובים, מסתבר. לא חשבתי שאגיד שום דבר ממה שאמרתי עד כה, אבל השעות נקפו ולא הצלחתי לכתוב דבר. אני, שיש לי תמיד מה לומר ויש לי את היכולת להגיד את זה בצורה מצחיקה, כואבת וזכירה, ויותר מזה לכתוב את זה בעיניך קולמוס ובעצמות מרחפות על מקלדת, ישבתי שעות ארוכות מול הקובץ הריק, ולא כי לא היה לי מה לומר, אלא כי פחדתי. פחדתי שלא חשוב מה שאומר יוצא גלית גוטמן. ולמרות ההתנהלות המחפירה של הנציגים החרדים בכנסת, תזכרו אגב שאין שם חרדיות, אני מרגישה צורך לכבד את קבוצת ההשתייכות הזהותית המקורית שלי, שנמצאים במצור. ואז נזכרתי באחיות שלי לפאנל, ולמאבק הפמיניסטי, ולמצור שהן נמצאות פה, והן נמצאות במצור. ורציתי לכבד גם אותן, ופחדתי שלא חשוב מה אומר אצל רבקה רץ. אז עשיתי את הדבר היחיד שאפשר לעשות במקרה הזה, עשיתי לי ג'ין אנטוניק והלכתי לישון, קמתי בבוקר והמילים נשפכו אל הקובץ ואל המחשב, וכנראה שאלו המילים הנכונות לעת הזו. מילים של שגרירה חרדית בעולם חילוני, של שגרירה פמיניסטית בעולם חרדי, מילים של אזהרה. נראה לנו שאנחנו חיות בסרט רע, ואני לא יודעת אם אני מאשת יותר או פחות, וזה דווקא סיכמנו, שאחריי בודקים את הדרכונים,
זה לא הסרט, זה הטריילר. החרדים לא הפכו לרוב בין בחירות 4 ל-5. קראו כל מיני דברים שאפשרו את הקונסטלציה הפוליטית של הממשלה הזאת, אבל היא מספקת קדימוין די מעיק, די מצביע, די מצמרר, די חונק על איך יראו חיים של אנשים ליברליים כשהחרדים יהיו רוב ושישראל תהיה מדינה יהודית תיאוקרטית, וגרוע מזה, איך יראו חיי נשים במדינה כזו? ספוילר, לא יראו. לא יראו אותן. לא את האינטרסים שלהן, ולא אותן באופן פיזי. הן תימחקנה, תושתקנה, תוסתרנה, תודרנה, תואשמנה בכל הרעות החולות והאסונות, תזרקנה לירקתי האוטובוס, תקרנה משלטי חוצות, תקושקשנה מבקבוקי שמפו, תודבקנה מתחת עיגול סגול. זה כבר קורה. כל זה כבר קורה. אבל זה רק הטריילר. בסרט עצמו יהיו עוד דברים שגם מהנק רובר מג'יד אנטוניק אנחנו לא מצליחות כרגע לדמיין. אז כן, צריכות להיאבק, וזו בערך ההזדמנות האחרונה שלנו, אבל להיאבק בתופעה, לא באיש ובאישה החרדים שנמצאים בקצה שלה, להיאבק בסיוע הנדיב ובתמיכה של המדינה בה, להיאבק במודוס ויבנדי הזה שהוא לא דרך והוא לא חיים, להיאבק בהסכמים הפוליטיים, אלה שעכשיו, אלה שהיו ואלה שעוד יהיו, אם מישהו חושב שתקום פה ממשלה אחרת אם החרדים יזכרו נשים. להיאבק בשיקוצים הרב תרבותיים שמאפשרים אותה. להיאבק בטיעונים הפסדו-ליברליים שאפשרו להפיק את הסרט הרע הזה מלכתחילה ולעשות הכל שהוא לא יוצא לאור ויוקרן. להיאבק, להילחם, להבין שזו ההזדמנות האחרונה. ובתור מי שהולכת עם פאה, אני יכולה להבטיח לכם שזה די מגרב ושאנחנו לא רוצים.